אני מתבייש כי 10 שנים כבר הממשלה רואה אתכם בתור סוג של בעיה והיא לא מוצאת את הפתרון. אז בהתחלה ניסו למנוע מכם לעבוד, זה לא עבד להם. אחר כך ניסו לגרש אתכם, זה לא עבד להם. אחר כך בנו בית כלא בנגב שיש בו דלת מסתובבת ואלוהים יודע איך הוא עובד בכלל, וזה לא עבד להם. אז עכשיו הם מנסים לקחת לכם כסף מהכיס ולקחת לנו כסף מהכיס כדי שלא נוכל להעסיק אתכם, ואז כאילו תצטרכו לנסוע מפה. עכשיו, אם זה היה כזה פשוט, אפשר היה פשוט לשים חבילה של מעטפות בנתב"ג, לחלק קש לכל אחד ולהגיד לכם לכו מפה. אבל זה לא כזה פשוט, וזה גם לא חיסכון לעובד, זה לא פנסיה, זה לא לרווחתכם, זה לא דאגה לעתיד שלכם, זה פשוט גזל ושוד ועוול. ואני כאזרח מדינת ישראל פשוט מתבייש בחוק הזה. זה לא קשור למסעדנות, זה לא קשור לשפים, זה לא קשור לשטפי כלים. אני גם שוטף כלים, אני גם טבח, אני גם שף, זה לא קשור בכלל. אז אני רוצה לבקש מכם סליחה, ואני רוצה שהמדינה הזאת תבין שהאוכלוסייה הזו כאן, ויש פה משפחות ואנשים נהדרים שצריך להכיר בהם ולהראות להם איזשהו אופק, איזושהי תקווה, כי אחרת אני לא יודע כבר מה נעשה. אני ואתה ננסה מההתחלה, יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. הננס אחד כאן קרא לזעלם. הננס אחד כאן טוב ציון כולו אגד סלום יום קדמי אגד סליום. הננס אחד כאן קרא לזעלם. כולם תצטרפו אלינו. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה. אני ואתה